מה המצב? אהלן גבר. בוא תגיד לנו למה אתה חושב שאתה יכול להתקבל למעבר העיר. יישוב כמו זה. שמע אחי, אני חושב שאני יכול מאוד לתרום ליישוב כפרה, בכך שיש לי תואר שני במנהל עסקים, ובחקלאות אורגנית, ובכלל ההתמחות שלי זה גידול פרחים. מזרחי, אני בטוח. סליחה. תחזור, מה ההתמחות שלך? כמו שאמרתי, פרחים! תשמע, גבר, אני מצטער מאוד, אבל אני היחידי שיש לו חטא ביישוב הזה! לא התקבלת! נקסט! מה קורה, בן הדש? איך הנער מדברת? תשאר לך בכוח, חייך. גיסנו. חביבי, 25 שנה בצבא, ויש לי אורח חיים מאוד מאוד מסודר. 6:00 מסדר השכמה, עד 8 בערב אני בעבודה עם היחידה שלי, 8 עד 9:30 מקלחת ואוכל, 10 אני שוכב עם האישה, 10:01 הולכים לישון זדים באוויר. ותגיד, אשתך כוסית? צוחק. נשמע לי חתיכת גבר אמיתי, אה? תגיד לי קצת על הרקורד הצבאי שלך, אחי. משהו מטכ"ליסט, שייט, אתה יודע. די קרוב, אני סגן אלוף במערך הטכני של חיל התחזוקה. מה זה? לך מפה, יא חתיכת אפס, יא שמאלן מניאק, חרא! מה אני עושה? ככה הנוער מדבר היום. נקסט! חבר'ה, לא להילחץ. אמנם הבן אדם נראה חשוד, אבל יש לכם מזל שאני כאן. הראש שלו משהו בידי. ניגש שלום, בחורצ'יק. תעמוד, אל תזוז ידיים למעלה. חבר'ה, מלחיצתי קצת. לא להילחץ בבקשה. רוצי נשק חם. מה זה חם? כן. תן לי את זה סקסי. תן לי את זה חתולה. תסקרן אותי. תראה לי מה זאת תשוקה. יפה. תעשה פרצוף שמח, כן. עכשיו תעשה פרצוף עצוב. כי נקסט! אני לא פוטוגני, החרא. כן. איזה יופי, זוג צעיר, איזה נחמד. תגידו, ילדים יש לכם? כן. וכמה? 6. 6 ילדים? אני לא מאמינה. זה יושב לי בול על ריקוד הילדים. לא מאמינה. שנייה. אני כבר רואה את זה. אני רוצה... אחד פה, אני כבר יכולה לראות את זה. מפה זרקור. אני כבר רק אשר ילך. אפי! אלון הגליל מקום קדוש, בלה בלה בלה, חרוז לדוש! אפי, השפה, מה יש לך? אפי, הברחת עוד זוג, מה יהיה? כל יום זה אותו דבר. זה בסדר. יש פה עוד חבר'ה בתור, רגע. תן לראות איך קוראים לו. עדי גורדון! כנס. עדי, בוא תספר לנו איך אתה מתכוון לתרום ליישוב. שלום. אני חושב שהמטרה העילאית שלי בחיים זה לתקן את הנוער. וואו. סחטן, אחינו! רק תזכיר לי, שוב, בן כמה אתה? ניר, שנינו יודעים.
זה לא הגיל, זה התרגיל. אהלן, גיסנו. שנייה. שאני אבין. וילדים יש לך? בוודאי. יש לי 3 ילדים קטנים, אבל תשמרו על השקט, למה הם בדיוק חזרו מחוג הריקוד. חוג ריקוד? אני לא מאמינה. אני לא מאמינה. חוץ מזה, תגיד לי, עדי, באיזה דרך אתה חושב שאתה תוכל לסייע לה בתחום יותר ביטחוני של המצב? תראה, כבר שנים אני בתחום הביטחון, ובזמן האחרון קידמו אותי לרמת תת-ניצב רבש גנש. טוב, חברים, אני חושב שיש לנו פה מנצח. עדי גורדון, כל הכבוד, התקבלת ליישוב. הבה פאקינג נגילה!